היי אהלן, היום אני אראה לכם איזה כמה טריקים באילוסטרייטור. אחד מהם זה לעשות gradient opacity לתמונות, השני זה לעשות gradient לטקסט, והשלישי זה לחתוך, לעשות מסכה לדמויות מתמונה. בלי לצאת לפוטושופ מן הסתם, לפעמים המעבר לקחת תמונה, לייצר אותה לפוטושופ, לחתוך אותה, להחזיר אותה לאילוסטרייטור, זה יכול לקחת זמן, זה יכול להיות מייגע. לא כולם אוהבים את זה, גם אני לא אוהב לקפוץ בין כמה תוכנות, אם אפשר לעשות הכל באותה תוכנה. אז בואו נתחיל. אז נגיד לדוגמה, יש לי רקע כזה ורוד, ויש לי את הבחור הזה, ואנחנו רוצים לעשות פרסומת הכי פשוטה, הכי מהירה, מן הסתם לחולצות שחורות או משהו כזה, כן? אז אנחנו נרצה לעשות איזשהו מעבר טרנספרנטי משמאל לימין, שיראו את הרקע, אבל יראו את הבחור. אז איך אנחנו עושים את זה? אז אנחנו צריכים להכין לו מסכה. באילוסטרייטור איך אנחנו עושים מסכה, היא תמיד נוצרת מצורה. אז ספציפית לתרגיל הזה, כדי לעשות לו גרדיאנט לתמונה כולה, אנחנו ניקח את הכלי הזה של הריבוע, ופשוט נצייר ריבוע סביב כל התמונה. זה לא משנה באיזה צבע, אבל עדיף להתרגל לעבוד עם איזושהי שיטה מסוימת, אז פשוט תמיד תעשו את הצורה הזאת לבנה כדי שלא יודע, לא תספחו אחר כך, כי המסכות באילוסטרייטור עובדות בלבן בכל אופן. כאילו כביכול מה ששחור זה מה שלא רואים, ומה שלבן זה רואים. נראה לי זה גם ככה בפוטושופ, אז לא משנה. אז לאחר ועשינו את הריפוע, אנחנו בוחרים ביחד את התמונה ואת הצורה, ובחלונית של ה-Transparency אנחנו לוחצים על ה-Make Mask, ואז בחלונית אנחנו רואים מצד שמאל את התמונה ומצד ימין את המסכה. אנחנו בוחרים את המסכה מצד ימין, הולכים לחלונית של הגרדיאנט, ובוחרים כל גרדיאנט שאנחנו רוצים. כדי לקבל תוצאות הכי טובות, יופיעו לכם פה כמה צבעים, זה לא כזה, זה לא משנה, אבל עדיף לעבוד שכולם יהיו לבן. כמו שאתם רואים, נגיד המעבר עכשיו הוא לא משהו, לא יפה, אפילו שזה שחור, נגיד, גם אם אני אעשה שחור מלא, זה עדיין לא טוב. אז פשוט תעשו את הצבע לבן, ועכשיו כאילו אין מעבר צבע, אבל מה כן, תעשו opacity 0. ותזיזו קצת אולי יותר שמאלה את הצבע, ועכשיו אתם תראו, המעבר צבע הרבה יותר יפה ואיכותי, כמו בפוטושופ בעיקרון. אז כמו שאמרנו, אנחנו צריכים שזה יהיה אבל מצד שמאל לימין, אז אנחנו פשוט ניקח את הצבע הלבן עם opacity 0, נשים אותו שמאלה, ואת הלבן עם ה-100 נשים אותו מצד ימין. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נמצאים במסכה, כדי להזיז את התמונה אנחנו צריכים לחזור כביכול לתמונה ולחוץ עליהם. אז סבבה, נשים אותה על הרקע, אז כמו שאתם רואים יש פה איזה סוג של transparency gradient כזה, אבל הוא קצת גולש לנו על הבחור וכאילו לא רואים את החולצה. סבבה, אז אנחנו עדיין בוחרים עוד פעם את המסכה בחלונית של transparency, ומשחקים עם הקיפריים הזה שיש ב... גרדיאנט, מזיזים אותו קצת שמאלה, אולי דוחסים עוד קצת את הלבן מצד ימין, משחקים עם זה עד שאנחנו באמת נהיה מבסוטים מהתוצאה. נגיד לצורך הדוגמה, אהבנו, יצא מהמם. נחזור לתמונה, כי אם אתם תישארו על המסכה, אתם לא תוכלו להזיז את התמונה ואתם לא תוכלו לגעת בכלום, כי באז אתם צריכים שאולי התוכנה נתקע או משהו כזה, משהו שלא, אתם פשוט... צריכים ללחוץ על התמונה שנמצאת שמאל בטרנספרסי והכל חוזר להיות כמו שהיה. אוקיי, סבבה, אז בואו ניקח טקסט. יש לי פה טקסט כתוב hot. כמובן שאתם יכולים להחליף לו צבע. אם אתם לא יודעים, אז אתם יכולים לעשות גם gradient לטקסט. זה לא כזה נוח כמו בפוטושופ, שזה פשוט קל. באילוסטרייטור זה צריך לבוא כזה הפוך. אז פשוט אתם נכנסים לחלונית של ה-appearance ואתם עושים add new fill, ועכשיו אתם פשוט הולכים לחלונית הגרדיאנט ובוחרים כל גרדיאנט, נגיד orange yellow, וזה עושה לכם גרדיאנט. עכשיו נגיד אתם רוצים להחליף צבע, אתם לוחצים פה פעמיים, בוחרים כל צבע שאתם רוצים, אבל כמו שאתם שמתם לב, אין פה את ה-eye drop, את הדוגם צבע. לא יודע למה, זה אולי הם החליטו שלא צריך שיראו את זה, אבל כן יש אפשרות באילוסטרייטור לדגום צבע כשאתם במצב gradient. אז אני אראה לכם. אז בואו נעיף את כל הצבעים שאני לא צריך, אני צריך רק נגיד שתי צבעים.
אני רוצה שיהיה לי את הגוון הזה של הסגול וגוון כהה. אז מה שאני עושה זה אני לוחץ נגיד את הצבע הזה, הצהוב, אני לוחץ I, שזה eyedropper, מחזיק shift ודוגם את הקובייה הסגולה. הולך לקובייה השנייה של הטקסט, מחזיק עוד פעם shift ודוגם את הקובייה השנייה של הסגול. וזה דוגם את הצבעים. משהו שכאילו לא אומרים לכם. אדובי לא אומר, תלחצו על shift ואז תוכלו לדגום. לא יודע. זה סוד או משהו כזה. אז סבבה, אז נגיד דגמנו, כמובן גם פה, בגלל שזה gradient, אתם יכולים לשחק, להזיז את היעלום הזה או keyframe, איך שזה לא נקרא, איפה שאתם רוצים, פחות בהיר, יותר בהיר. לעשות לו radial. סך הכל מגניב, חמוד. ומשלבים אותו, יפה. ואולי תשחקו עם האופסית, תעשו לו איזה... איזה blending mode, blending mode חמוד. screen. כן, מדהים. אוקיי, ולטריק השני זה כמובן גם באילוסטרטור אתם יכולים לעשות מסכות כמו שאמרתי עם צורות. אז סתם לדוגמה מהירה אתם יכולים לקחת את הפן טול ולצייר path סביב האובייקט, נגיד הבחור הזה. אני מצייר פה ככה גס, control 7 וזה עושה לכם מסכה. אם אתם אוהבים לצייר עם פנטול ויש לכם זמן ויש לכם כאילו רצון, כן, זה מה שאתם יכולים לעשות, ואתם יכולים לעשות מסכה איכותית כמו בפוטושופ. אותו דבר, בלי לעצר, פשוט תשקיעו. אם אתם לא רוצים להשקיע, או שאתם רוצים לחסוך זמן או עלויות או כל דבר, יש איזו שיטה, כמו שאתם מכירים, יש את האתר הזה של ה-remove image background, אבל מה שהוא עושה הוא לוקח את התמונה שלכם, הוא מוריד את הרקע, אבל הוא מייצא את התמונה באיכות ירודה מאוד, כדי, למה? כדי שתקנו את ה... כמו שאתם רואים, יש להם פה פרייסינג, זה עולה די יקר, אם אני זוכר, כן, 700... יש את ה... בסדר, הם רוצים שתשלמו כסף כדי שהם יביאו לכם את התמונה באיכות גבוהה. אם אתם לא רוצים לשלם, יש איזה סוג של... לעקוף את זה, גם לא בצורה הכי איכותית, אבל נגיד, אתם מעלים את התמונה לאתר, הוא ימחוק לכם את הרקע, אני כבר עשיתי את זה בשלכם, אז נגיד, זה התמונה שלי, כן? זה התמונה של הבחור. אז לאחר והכנסתם את התמונה לאתר וקיבלתם את התוצאה והורדתם אותה, אז מה שאתם תעשו זה אתם מהווים את התוצאה של התמונה ללא הרקע, ושמים אותה בפינה השמאלית של התמונה המקורית שהיא באיכות הגבוהה. שמים אותה בפינה השמאלית ואז מגדילים אותה לגודל של התמונה המקורית. ועכשיו מה שאנחנו נעשה זה נהפוך אותה ל-image trace כדי שבסופו של דבר יצא לנו צורה, ואז מהצורה הזאת זה יהיה המסכה של הדמות כביכול. אז כמו שאתם רואים, אם אני לוחץ על image trace, מן הסתם את כל השקוף הוא עושה בתור לבן ואת כל התמונה בתור שחור. אז בואו נראה, נשחק עם ההגדרות. אפשר לעשות גם כמובן בחלונית ה-transparency, נגיד לשים 67 כדי להבין פחות או יותר איזה מסכה הולך לצאת לנו. אז נגיד האוזן פה קצת נחתכת. עוד פעם, זה לא יהיה מושלם, זה כמובן לא יצא כמו שתעשו את זה ידנית או בפוטושופ, אבל עוד פעם, אם אין לכם צורך לעשות את זה סופר איכותי, אז זה יכול להיות פתרון מועיל. אז נגיד ושיחקנו קצת עם הגדרות ואמרנו, טוב, זה הכי טוב שאנחנו יכולים לקבל, תעשו expand. נחזיר את זה ל-100, נמחוק את הלבן, ועוד פעם המסכות באילוסטרטור הן עובדות הפוך, לבן זה מה שרואים, אז אנחנו ניקח את השחור ונשנה אותו ללבן. בואו נבדוק עוד פעם את המסכה, נעשה opacity 67, בואו נראה, אני רואה שזה משאיר כזה קצת סביב הראש שלו, קצת מקום, אז מה שאפשר לעשות זה ללכת ל-Effects, Path, Offset Path, ולדחוס כביכול את הצורה בשתי פיקסלים כזה לבפנים, נעשה מינוס 2, וסבבה, בואו נראה את התוצאה, מה יצא לנו, נסמן עכשיו את הצורה ואת הבן אדם, נעשה Make Mask, והנה זה, הוא חתך את הבן אדם, כן, זה חיתוך די גס הייתי אומר, טוב, את זה באמת אפשר לחתוך. אבל בוא נשים את זה פה ברקע. את המסכה נחזיר ל-100%.
אבל בוא נגיד ככה, אם אין לכם איזשהו צורך בלעשות משהו סופר איכותי, זה פתרון נחמד, מהיר ומאוד זול. אז כמו שאתם רואים, זה כן עושה את העבודה, זה כן עושה לכם מסכה סביב הדמות, כמובן אולי כן, החיתוך הוא לא הכי מושלם בעולם, אבל הכל תלוי במה שאתם צריכים, איזה תוצאות אתם צריכים, לא תמיד צריך את התוצאות הכי טובות, ולא כל העבודה היא מאסטרפיס, אז באמת זה תלוי עבודה. לפעמים זה מתאים, ולפעמים כן צריך להיכנס לפוטושופ ולחתוך את הבן אדם כמו שצריך עם פנטול. אבל אני מקווה שלמדתם אולי דבר או שתיים, או סתם נהנתם מהסרטון, ושיהיה לנו אחר שבוע להתראות.